שלום לאלון רונן, תושב שדרות. שלום לך, אלון. שלום. לפני רגע שאני ככה צוללת איתך על מה שקרה באותה שבת, אתה גם מבין המפונים מהעיר? לא, אני התפניתי ביום ראשון בצהריים עצמאית למשפחה באזור המרכז. אז בוא תיקח אותי לאותה שבת. אתה יוצא לרכב על אופניים בבארי, יוצא מסדרות לבארי. מתי הבנת שקורה שם משהו? נכון. אנחנו יצאנו כל החברים עם רכבים, עם אופניים עמוסים לכיוון בארי. הזעקה תופסת אותנו ממש רגע לפני אלונית כפר עזה. אנחנו שומעים מטח כבד. רצים לתוך המיגונית, כבר שתי רכבים של חברים היו בפנים, ומסתתרים שם משהו כמו 5-7 דקות. מה קורה אז? כמו בכל פעם אחרת, מתקשר לאישה לראות שהכל בסדר. היא לא עונה לי, מבין שכנראה היא בממד כבר עם הילדים, יש לי 3 ילדים. אומר לחברה, אני זז, ו... נכנס לאוטו, אני ועוד חבר שגר איתי בבניין, ופשוט טס הביתה. בשלב הזה מתחילים לזרום אליך דיווחים על חדירת מחבלים. אתה מבין את תמונת המצב? לא, אנחנו ניסינו בדרך להבין אם עשינו איזה חיסול בלילה או שקרה משהו חריג, שיש כזה מתח שלא זכור לי שאני הייתי נוכח במתח כזה מטורף. וכשהגענו הביתה ונכנסנו בעצם למשפחות שלנו, התחילו לזרום סרטונים ותמונות בוואטסאפ שהיו נראים לקוחים מאיזה סרט פעולה כלשהו, והיה קצת קשה להבין מה קורה. מתי אתה מבין שהמחבלים נמצאים ממש מאחורי הדלת של השכן שלך? כי אני רוצה גם תוך כדי שנראה את התמונות שהעברת על ידי המערכת. כשהתחילו לזרום התמונות של המחבלים בעיר, החלטנו אני ואשתי לעלות לאותו חבר שבעצם הייתי צריך לרכב איתו. הוא גר בקומה שמינית, גם כדי שלילדים יהיה קצת שקט וגם לאשתי. ועלינו אליהם לקומה שמינית, והיה לי קצת לחוץ בבית עם המתח הזה, אז ישבתי בחוץ פשוט וישנתי, ופתאום אנחנו קולטים 3-6 דמויות בשכונה המקבילה אלינו בכביש. אנחנו רואים אנשים הולכים תחת מתח כזה כבד, זה היה נראה לנו קצת מוזר. אחרי זה בין הבתים ראינו את הראש של אחד מהם עם סרט לבן על הראש. אז אני רוצה בבקשה שנראה את התיעוד הזה שממש נתפס ממצלמת העדשה, אם אפשר להקרין אותו על המסך. המחבלים, אותו מחבל עם סרט לבן על הראש שנמצא ממש מאחורי הדלת של השכן, תוך כדי שאתם ככה מנסים למצוא מחסה, כבר נראה את התמונה. כן, תמשיך אלון. אחרי זה ראינו אותם מגיחים מעבר הפינה של הרחוב בסופר, כמו יחידה מובחרת, פותחים זיגים לכיוון הבניין. לא יודע איך חשבתי על זה, ישר דיווחתי בקבוצה של הוואטסאפ לכל החברים בצעקה, חבר'ה, יש מחבלים בבניין, לנעול את הבתים. ופשוט יצאתי מהדירה שלו, היא בקומה שמינית, רצתי בטיל למעלית, לחשמל של המעלית בקומה תשיעית, הורדתי את שתי המעליות ורצתי חזרה לדירה ונעלנו אותה בעצם. מה עובר בראש? הסתגרנו שם 3 שעות. מה עובר בראש באותם רגעים, שעות שהן מורטות עצבים? האמת שלא, לא עובר הרבה בראש. אנחנו כל הזמן מנסים לשדר עסקים כרגיל, כי אנחנו היינו עם 5 ילדים בבית. לא רצינו ליצור יותר מדי פאניקה ולחץ, שגם ככה היה שם. וכל פעם היינו יוצאים למרפסת בנסות לגלות קצת מידע מה קורה בחוץ, כי בעצם קיבלנו תמונות מאחד הדיירים שיש לנו מחבלים בבניין. כן. ולא ראינו תמונות שהם יצאו. ובאיזשהו שלב ראיתי רכב חפק למטה, פשוט צרחתי לו, שרקתי לו עד שהוא עצר. הוא זרק לי מבט והמשיך לנסוע. אחרי עוד איזה רבע שעה, חצי שעה של לחץ מטורף, הוא חזר, הם פרקו 3 חבר'ה, הם עשו איזו סריקה קצרה בבניין, ודיווחו לי שכוח של ימ"מ תכף מגיע, והם יסרקו את הבניין. כן. ואחרי שזה קרה, קצת הצלחנו לנשום לרווחה, כשידענו שאין לנו מחבלים בבניין, אבל כל הזמן בחוץ אזעקות ופיצוצים וטילים,
ואנחנו לא שומעים את הכוחות שלנו מגיבים, שאנחנו, משהו שהיה נראה לנו קצת מאוד אבסורדי. כאילו, כל הצבא שלנו, כל הטכנולוגיה שלנו, אני מכיר את כל השטחים האלה כמו את כף ידי. כל סרטון שעולה עכשיו בטלוויזיה או בכל מקום, אני יודע איפה הוא. הייתי רוכב פה שעות על גבי שעות. אני יודע מה קורה כשמתקרבים לגדר. לא פעם ולא פעמיים קפצו עלינו ג'יפים וחיילים וגירשו אותנו משם. אני מכיר את כל המצלמות, את כל הצפלינג, את כל הדברים. לא האמנו, בחלום הכי, הכי, הכי רע שלי, לא הבנתי שיגיע לי מחבל לפתח הבית. אני רואה אותך מאוד נסער, אלון. כן. איבדנו חברים טובים. איבדנו את הבית שלנו. אין לי שוב הרגשת ביטחון. עוד חודש, עוד חודשיים להחזיר את הילדים שלי לפה. כל מה שהכרנו ואהבנו, כבר לא קיים. אי אפשר שלא להתחבר אליך. ברגע הזה באמת אלון, יש משהו שהיית רוצה למסור בבמה הזאת, בפלטפורמה הזאת, לכל מי שצופה בך? בך, בכן. כן. שלחתי לכם תמונה של אופניים. אופניים כחולות של חבר שלי, רק. אנחנו מחפשים את האופניים האלה. הם היו על האוטו, גם למחרת, מסרטונים שראינו. אנחנו מחפשים ורוצים להחזיר אותם למשפחה. לפחות משהו שחשוב גם לנו וגם למשפחה. אז כל מי שראה, שמע, יודע, אנחנו מאוד נשמח שתצרו איתנו קשר ולהחזיר את האופניים למשפחה. אלון רונן, תודה, תודה, תודה שהצטרפת אלינו. ומי... כולי תקווה שאכן האופניים האלה לפחות בזיכרון הזה יימצאו ותקבלו את הכתובת. תודה, אלון. תודה רבה. תודה.